רוצה קלצ'ניקוב וצוות משלי. כתב האיש על המקלדת, כולנו גיבורים כשמדובר בהישרדות והגנה על המולדת. והכל סיפורים על סיפורים על דיבורים. אולי עכשיו יהיה אחרת, מתי יבוא אחד אמיץ לפירמידה שם בשפיץ, נבין שהכל היה סרט. המילים מבלבלות, התקשורת עובדת אצלך. מעלינו יש רק מהרקיע עד ירושלים, מעלינו יש רק על כל עם ישראל. מעלינו יש רק תמיד כוחה עלינו, עצמנו את עינינו. מי הפיל את המגדלים? מי חטף את הילדים? צריך פוליטיקאים מפלגים בשביל כפיים? לא נופל למשחקים המטופשים, שם משקפיים. מי מדפיס את השטרות? מי כתב את התסריט? מרוויח מהמלחמות, לנצל ולהסיט. בעיר יש אלף מצלמות, אלימו ראיות העין.